לאן באתי? יניב. אומייגאד, שיהיה לנו בהצלחה. טוב, נו, מה אתם אומרים? תכף נראה. תראה את כולם פה, איזה וייב. תראה את הספורטאים, כולם פה באו ברוח לחימה, רוח מלחמה, שיהיה לנו בהצלחה לכולם. אנחנו באנו לנצח את המקצה הזה, בלי נדר. כל אנברוקן. שעה 7:30 בבוקר, ותראה מה זה, תראה כמה אנשים באו לאירוע המטורף הזה שהרמתם. כבוד להיות חלק מזה בחיי. קמתי ב-5:30 ויצאנו לדרך. עם מי אתה עושה? אני עם זוהר. מקווה שיגיע. The best morning ever. לא מאמין שלא הברסתי, שזה התחלה טובה. שיהיה בהצלחה ורק נהנה. איירוקס, תראו איזה אווירה, איזה כיף. אנחנו הולכים לתת בראש, לא לוותר, חבר'ה, אז תהיו מוכנים. אני קצת חוששת, הריצה זה לא הקטע החזק שלי וזה נראה לי יהיה לי קשה, אבל אני אזרום ואני עושה מה שאני יכולה. אימון מעולה, נהנינו מכל רגע. היה קשוח, אבל טוב. וואו, תחרות סוף הדרך, היה ממש כיף. אני רק רוצה להגיד שבאירוע הקודם שהאיירינביץ' עשו, אני הייתי מעודדת. ואיכשהו, התמזל מזלי להתחרות הפעם. איירוקס זה מתנה שהמועדון קיבל, ואנחנו עפים עליך יניב, אז תודה. חוויה מטורפת, וחד משמעית נתן תחושה של חיבור לקהילה ולכולם. אני בכושר, אבל בחיים לא עשיתי את הדבר הזה, וזה לכל אחד. כמה חיכינו שאיירוקס יגיע לארץ. אמרתי, אני חייב לבוא. תראו אותי. ככה צריך לפתוח את הסופש. עכשיו אני הולך לחתונה, בטוח אני אראה טוב בחליפה. היה מדהים, היה מטורף, גאה בעצמי, ותודה לכם גרינביץ'. היה קשה, אבל היה כיף. קודם כל, האווירה זה הכי חשוב. אבל לא ויתרנו. כיף, אבל קשה. לא כולם יודעים פה, אבל אין את זה באף בוקס, וזה ממש לא מובן מאליו. היה כיף. היה קשה. היה מושלם, שתדע לך, אין כמוך. מי שלא בא מפסיד. זה היה קשה ברמות. היה מטורף. מי שלא הגיע הפסיד. הייתה תחרות פצצה, חסר לי את חדד. חדד! התחנות, הציוד, הכל היה מושלם, הכל תקתק, עבד בצורה הכי מקצועית שיש. תחרות מדהימה, תודה רבה ליניב.